בין גן עדן לגיהנום נשאלות הרבה שאלות. אדם חכם אמר פעם שגן העדן בחיינו הוא בחיק אהובכם. במגע המים, בשמיעת תו ובצפייה בתנועותיו של רקדן. ובתוך כל זה אור גדול שמאיר הכל. גבירותיי ורבותיי, קבלו בהרבה מחיאות כפיים את מתגייסות 2014, נועה משהו, ניקול גם זה לטובה, והיא שפירה. ואם היה לי קצת עצוב, אולי למדתי מזה משהו חשוב, כי בסוף כשזה נגמר יש סיבה לכל דבר. לבד בתוך כל הטירוף אני חושב איך שהזמן יכול לעוף, אבל בסוף כשזה נגמר יש סיבה לכל דבר. עוד גדול מאיר הכל, ויותר כבר לא צריך לשאול. אני בא ללמוד ממה שטוב ולחיות, להתחיל הכל מההתחלה, כמו לנשום בפעם הראשונה. אני כאן, אני לא מתבזבז יותר, כאן אני לא מתבזבז.